תודה רבה, יושב ראש. בני, כיבדו אותך, בבקשה לכבד. אני מנכ"ל של פורום משפחות שכולות ישראלי-פלסטיני, ואני רוצה להתחיל בהמשך לדבריו של חבר הכנסת טור פז בנושא ריבוי דעות ביהדות, בדמוקרטיה ובכלל. הארגון שאני בראשו הוא נושא את אחת הדעות שבילדותי היו הקו המנחה של החינוך שאני קיבלתי, וזה שלום. שלום בינינו ובין האויבים שלנו, שאנחנו למדנו שהם לא רוצים שלום. היום, לצערי, הדעה הזאת הופכת להיות מיעוט מאוד מאוד קטן במערכת החינוך, למרות שזה עדיין חרוט על דגל משרד החינוך. ואנחנו הפכנו להיות המוקצים, במקום שהמדינה תגן על אותם אלה שמגיעים לבתי הספר לדבר על פיוס ועל שלום, המדינה רודפת אותנו ומנסה להוציא אותנו מבתי הספר, כולל דבריו של שר החינוך הנוכחי. אני גדלתי על הערכים של השלום כילד. זה מה שלימדו אותי בבית ספר. וכילד בן 8 איבדתי את אבא שלי במלחמת ששת הימים. וכמוני עוד מאות ישראלים שאיבדו בני משפחה במלחמות ישראל, בפעולות איבה, החליטו שהם לוקחים את הכאב שלהם והופכים אותו לשיח של שלום. ולא רק ישראלים, גם פלסטינים, שאיבדו בני משפחה בגלל הסכסוך הזה, באים ללמד את ילדי ישראל שיש סיכוי לשלום אם אנחנו נדע לדבר אחד עם השני, ואנחנו יכולים להתפייס, כי אנחנו שני עמים שחיים על הארץ הזאת, על אותה הארץ שכולם אוהבים אותה. ואת הקול הזה המדינה מנסה לסלק מבתי הספר, גם על ידי חקיקה, גם על ידי שיסוי של כל מיני ארגוני חברה אזרחית שמנסים להלך אימים על מנהלים, שאם הם יחס וחיי יזמינו אותנו לדבר על שלום עם הילדים, הם יפוטרו, הם יקבלו תלונות ממשרד החינוך. ראשי מועצות מאיימים עליהם כי הם פוחדים שהם לא יבחרו. אם חס וחלילה יבואו ישראלי ופלסטיני שאיבדו בן משפחה יקר וידברו עם הילדים על פיוס ועל שלום. המדינה נגדנו, המדינה מנסה להוציא אותנו מבתי הספר, ואם היא תעשה את זה, בית המשפט כבר לא יוכל להגן עלינו כשאנחנו באים בסך הכל להגן על הילדים ולהראות להם שיש עתיד אחר שאפשרי כאן. והעמותה הזאת היא אחת האחרונות שעדיין מותר לה להיכנס לבית ספר ולדבר על חיים בשותפות, על שלום ועל פיוס ועל העתיד של הילדים שלי, שכולם היו חיילים קרביים, ואני רוצה שגם הנכדים שלי לא יצטרכו להיהרג בקרב מיותר. אז את המשפחות השכולות הישראליות והפלסטיניות שבאות לדבר על שלום לא צריך להוציא מבתי הספר. המדינה צריכה להגן עלינו, משרד החינוך צריך להגן עלינו ולהגן על מנהלים שמכניסים אותנו לדבר עם תלמידי התיכון, כי אנחנו מדברים על ערכים, על אותם ערכים ביהדות. כשכולם ציטטו פה דברים מהיהדות, אני רוצה לצטט בקש שלום ורודפהו. היום מה שאתם עושים, אתם רודפים את מבקשי השלום. תודה רבה.